יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שתאיר עיני במאור תורתך, להצילני מכל מכשול וטעות, הן בדיני איסור והיתר, הן בדיני ממונות, בין גבורה ובלימוד, גל עיני, והביט הנפלאות מתורתך, מה ששגיתי כבר, העמידני על האמת, ואל תצא מפי דבר אמת עד מאוד. כי אדוני ייתן חוכמה מפי דעת ותבונה, ולא יתקשר בדבר הלכה ויסמכו בחבריי, ולא כשלו חבריי ואשמח בהם. הרי לי מקשר את עצמי בלימודי. לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, לכל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר, קדושים אשר בארץ הם, ובפרט לצדיק האמיתי והקדוש, צדיק יסוד עולם, נחל, נובע, מקור חוכמה ושמחה ואמונה, רבנו נחמן, בן שמחה ובן פייגה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן. יש לנו פה הלכות תפילין, הלכות תפילין הלכה ב', זה לפי תורה ל"ד. תורה ל"ד. יש מכתב מרב ליצחק בנדר, אני לא יודע אם אתם מכירים את רב ליצחק בנדר, אבל זה היהודי שהביא את כל ברסלב מאומן לארץ ישראל. את כל המנהגים ואת כל הקו, את כל הדעת של רבנו, הוא הביא לארץ ישראל, הוא הביא לנו. ושאל אחד שלח לו מכתב, שאל אותו, מה זה חסיד ברסלב? מה זה חסיד ברסלב? אז הוא אמר לו, שהוא הגיע לגיל 17, הוא כותב לו, זה כתוב במכתב שלו, שהוא הגיע לאומן, הוא היה בן 17. והוא פגש פה באומן אנשים זקנים שעוד ראו את מוארנת, ובראשם רבי אברהם ברב נחמן, שכולם מסכימים שעיקר חסיד ברסלב זה, מש, זה, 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 זה העניין של תורה ל"ד, תורה של ל"ד, אז התורה הזו, הוא אומר, זה מפתח לכל הקדושות התורה הזו. ופה הלכות תפילין הלכה בעת מדבר לפי התורה הזו, ויש פה את הקיצור שלה, נקרא את הקיצור שלה. מצוות תפילין, על פי המאמר, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה תורה ל"ד. עיין שם בסימן ל"ד היטב, היטב כל המאמר, והכלל, הכלל של התורה בקיצור, שעל ידי הנקודה הקדושה, שהיא אור, אהבה, הקדושה, השורה, בבחינת צדיק יסוד, בבחינת יסוד, שיש נקודה קדושה ששורה אצל הצדיק יסוד עולם, שנתגלה ומאירה על ידי הפה, על ידי הדיבור שאדם מדבר הוא מתחבר אל אותה נקודה ונמשך מאותה נקודה אהבה קדושה מבחינת פי ידבר חוכמות מבחינת פי ידבר חוכמות על ידי הדיבור מאירה הנקודה הזאת ועל ידי זה מאירה אל האהבות הנפולות הבאים משבירת כלי החסד מבריאת העולם, מזמן בריאת העולם כבר נשברו כלי החסד. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו בדרך של שבירת כלים. והכלי החסד, שזה החסד זה אהבה הקדושה, הכלים של אהבה נפלו אל הלב ונשברו. יש שברים, זה שברי כלים. ומחמת זה יש לכל אחד בלב אהבות רעות. שהוא אוהב דברים שלא צריך לאהוב אותם. והאהבות האלה נקראות חרפות, נקראות ביזיונות. זה מה שמושך את האדם לכל הדברים הרעים, זה מביא לו את כל הצרות. אז על ידי שאדם מדבר בפה דיבורים קדושים, על ידי זה מאירה הנקודה הזו, האהבה הקדושה ששורה אצל הנקודה הזו, מאירה אל הלב, ועל ידי אור הנקודה הנ"ל, נתקשרים וחוזרים אל הקדושה. כל אותם האהבות הרעות, כל אותם האהבות הנפולות, כולם על ידי ההערה של אהבה הקדושה מתחברים ונתקשרים, וחוזרים אל הקדושה, זה חוזר חזרה לאהבת השם, לאהבת הצדיק, לאהבת התורה, ונתבטלים כל האהבות הנפולות. וזה מבטל מאדם את כל התאוות הרעות, כל תאוות ממון, כל תאוות ניאוף, תאוות אחרי, כל האהבות הרעות. וזאת הנקודה צריכים לקבל בשלוש בחינות. הנקודה הזו היא מאירה לבן אדם אל הלב בשלושה צינורות. מיני ובי, העירה הפשוטה, העירה הראשונה, זה שאדם מדבר בינו לבין קונו. יש לכל אחד נקודה שזה הנשמה שלו, זה נקודת הצדיק שבו. כי הצדיק הוא אדם שכולל את כל הנשמות של כל עם ישראל. ולכל אחד יש נקודה ממנו. וזה הנקודה של אותו אחד. ועל ידי שאדם מדבר בינו לבין קונו, הדיבור פה מאיר את האהבה הקדושה ששורת של הנקודה של הצדיק שנמצאת בו, וזה מאיר אל הלב ומבטל את האהבות הרעות מן הלב. אז זה הנקודה הראשונה, מיני ובי, דהיינו על ידי שמדברים בינו לבין קונו, וגם צריכים לקבל כל אחד מחברו. בבחינת הוא מקבלים דין מן דין, שכל אחד צריך לקבל מהנקודה שבחברו, כי יש אצל כל אחד מישראל בחינת נקודה טובה שאין בחברו, והיא בחינת צדיק נגד חברו. אצל כל אחד, לא משנה מי, כיוון שהוא יהודי, יש לו נקודה שאין באף אחד אחר בעולם, וגם האדם הכי גדול צריך לקבל מהנקודה שלו,
כי בנקודה שלו יש אור שאין לאף אחד אחר. זה רבנו שם בתוך התורה, הוא מביא את המעשה של אביי ואבא אומנה, שאבא אומנה היה מקיז דם, והוא היה זוכה לקבל שלום עם טיבטא דרכיה, ממשיבה של מעלה בכל יום. ואביי היה מקבל שלום משיבה של מעלה פעם בשבוע, בערב שבת. חלשה דעתו? מה זה, אני מקבל פעם בשבת, והוא החובש הזה, המקיז דם הזה, הוא מקבל בכל יום? אמרו לו, לא מצית, למבד, כי עובדה דאבא אומנה. אתה לא יכול לעשות מה שאבא אומנה עושה. יש באבא אומנה, למרות שהוא שאביי גדול העולם, ואבא אומנה סתם אדם פשוט, בכל זאת יש בו נקודה שאתה לא יכול לעשות כמו. אתה לא יכול להגיע למדרגה שלו, בנקודה שלו. וצריך לקבל ממנה, אז לכל יהודי יש נקודה כזאת, וצריך לקבל ממנה. אז זה הנקודה השנייה. וכל אלו הנקודות צריכים לקבל מנקודה הכללית שיצל צדיק הדור, שהוא שורש נשמות ישראל, הנקודה של כל אחד ואחד צריך לקבל מהשורש שלה, שהיא אצל הצדיק, שהוא צדיק הדור, שהוא שורש נשמות ישראל, שאצלו כל הנשמות נכללות. העין שם היטב, זה השלוש נקודות, לדבר עם הצדיק, לקבל מהדיבור פה של הצדיק אל הלב שלו, לדבר עם חברו ביראת שמיים, דיבורים קדושיים, שעל ידי זה הוא מקבל מהחבר שלו את הנקודה שלו, ולדבר בינו לבין קונו, שאז מירה הנקודה הפרטית שלו, ושלוש נקודות מירות את האהבה הקדושה אל הלב, והאהבות הנפולות נתקשרות, מתחברות, כי זה שברי כלים, הם מתחברים חזרה, נבראים כלים חדשים, והאהבות רעות מתבטלות, והוא זוכה לאהבה קדושה. העין שם היטב, כל זה בתורה למד הלד. והנקודה הנה לפנת מלוא פום. מלוא פום זה נקודה, זה ניקוד שנקרא, אנחנו קוראים לו שורוק. שזה וו עם נקודה. שזה יוד, הנקודה היא יוד, והוו זה וו. שהוא בחינת יסוד. שלכל ספירה יש לה ניקוד. בשם הוויה יש לה ניקוד אחר. בספירת הכתר, הוויה מנוקדת בקמצים. יוד עם קמץ, ה' עם קמץ, וו עם קמץ, ועוד ה' עם קמץ. ובכל ספירה וספירה יש לה ניקוד אחר. ביסוד הניקוד הוא בחוש בשורוק, יוד עם שורוק, וו עם שורוק, ה' עם שורוק, וו עם שורוק, ה' עם שורוק. זה מנת יסוד, מנת רחב פיך והמלאהו, וזה בקו הבחינות. היוד והוו הזו, אז עכשיו היוד והוו, יוד זה הנקודה, והוו, הוו זה ההמשכה של האור מן הנקודה. ומחמת שההמשכה היא נראית כמו נחל, היא נראית כמו וו, היא ארוכה, ההמשכה מהנקודה יוצא נחל, אז זה נקרא וו, נחל זה בינה, נחל נובע, מקור חוכמה. שהיוד זה חוכמה, והנחל הנובע ממנו זה וו. היוד וו הזה יש בהרבה בחינות. דיינו מלוא פום, דיינו הצדיק לכלל ישראל, הצדיק הוא הנקודה של כל ישראל, וישראל מקבלים ממנו. וכן בחינת פי ידבר חוכמות, זה הפה, זה הנקודה, זה החוכמה, והגות ליבי, תבונות, זה הבינה, זה הוו, האור של הנקודה, על ידי דיבור פה, נמשך אל הלב. והם גם בחינת יוד וו, וכן כללית התורה וכולי, אין שם משכם בבחינות של יוד וו, כל מיני יודים וווים. היסוד הוא שיש נקודה, ששם שורה הבאה הקדושה. ומשם צריך להמשיך אור אל הלב, לבטל תאוות הרעות, לצאת מכל התאוות, להידבק באהבת השם. הוא אומר, זה בחינת תפילין. ארוך, מסביר באריכות את עניין תפילין, שכיוון, ואני רוצה לגשת עכשיו לנקודה מסוימת פה, אז נדלג את רוב הקטע הזה. רק נקודה אחת בעניין הזה, הוא אומר, באות ה' באות ח'. ועל כן תפילין, צריך לנהוג בהם קדושה. לכן כשאדם מניח תפילין, תפילין בגדול מאיר את אור הנקודה. כי אור הנקודה הזו, זה גבוה מאוד. הנקודה הזו נמצאת ביסוד האצילות, צדיק יסוד עולם, זה אור אדיר. כדי לקבל אותו בלי להישרף, צריך לצמצם אותו בכל מיני צמצומים, וזה כל התפילין, מתפילין של ראש, לקשר של ראש, משם לתפילין של יד, לקשר של יד, משם אל הלב. הוא מסביר פה כל זה באריכות, וכשאדם מניח תפילין, הוא מחובר אל הנקודה הזאת, על ידי דיבור פה, שהוא מתפלל עוסק לדבר בינו לבין קונו, כי תפילה זה לדבר בינו לבין קונו, גם 18 לדבר בינו לבין קונו, גם פסוקי דזמרה. כל התפילות, הכל מאיר את הנקודה הזו על ידי התפילין, ולכן תפילין צריך לנהוג בהם קדושה, ואסור לכנוס בהם לבית הכיסא. ואסור לנהוג בהם קלות ראש. אדם צריך להיזהר שהוא מניח תפילין, לא לצחוק ולא לשכוח, שהוא מניח אסור להסיח דעת מהם. וצריכים גוף נקי, צריך לשמור שהוא גוף נקי. למה לא נותנים לילדים להניח תפילין? אפילו בשביל חינוך, לא נותנים להם, לא מניחים להם, רק שהוא סמוך מאוד לבר מצווה, אז תלוי במנהגים, מתי מרשים להם, אבל היסוד הוא שהוא חייב לדעת לשמור גוף נקי, שלא להפיח בהם. אם הילד לא יודע את זה, שיהיה יום לפני הבר מצווה, אסור לו להניח תפילין, ואם הוא לא יודע להיזהר, אחר כך גם, אם אדם לא יכול, אדם חולה, הוא לא יכול עכשיו לשמור את עצמו, אסור לו להניח תפילין. הוא צריך להניח תפילין, לשמור ולהוריד את זה מיד, אסור לו להישאר עם זה, אם הוא לא יכול לשמור. זה משהו נורא, זה זהירות נוראה.
אז לכן אסור להם לנהוג בהם קלות ראש, צריך גוף נקי דווקא, שלא יפיח בהם, כי תפילין הוא בחינת אור הנקודה הקדושה, שהיא בחינת שבת. האור הזה זה שבת, בשבת מהירה הנקודה הזאת, הנקודה הזו מהירה בגדול וחזק מאוד בשבת, ושבת קביעה וקיימה. השבת תמיד בקדושה, אי אפשר לקלקל את השבת, אי אפשר לבטל את הקדושה של שבת. את יום טוב אפשר להזיז, יש לחכמים רשות לשנות את החודש, את הראש חודש, יש להם רשות להזיז את היום טוב מיום ליום. שבת אין רשות להזיז אותה, שבת קביעה וקיימה. אנו בחינת שבת, בחינת נקודה הקדושה, נא לי קביעה וקיימה בקדושתה. זאת אומרת, זה כי הנקודה הזאת היא קדושה לעולם, אי אפשר לשנות אותה. והיא קביעה וקיימה בקדושתה תמיד, ואינה משתנית, ואינה יוצאת לחוץ לעולם. היא לעולם לא יוצאת לחוץ, הנקודה הזאת תמיד קשורה בבן אדם, ויהיה מה שיהיה מה שהוא עושה, איזה עבירות שהוא עובר, איזה פגמים שהוא פוגם, הנקודה הזו היא נעלמת, האור שלה נפסק, אבל היא לא יכולה לצאת לחוץ אף פעם, הוא לא יכול לפגוע בה, אבל כן אסור לצאת בהם לחוץ. דיינו למקומות שאינם נקיים, אז אסור ללכת בתפילין במקומות המטונפים, כי אסור להוציא את הנקודה הזו החוצה. כי מנת אור הנקודה הקדושה בעצמה, תפילין זה הנקודה הזו, הקדושה של צדיק יסוד עולם, שהיא קבועה בקדושתה לעולם, מנת שבת, השביטה וקביעות ואינה יוצאת לחוץ לעולם. צריך לזכור את הדבר הזה, הנקודה הזו לא יוצאת לחוץ לעולם. ואת אל יצא איש ממקומו ביום השביעי. ועל כן לילה, לאו זמן תפילין. לכן בלילה אין, זה לא זמן תפילין. כי זאת הנקודה השורה אצל ברית המתגלה בבחינת תפילין, אינה מהירה לחוץ, כי מדי בבחינת מלכות, על ידי הדיבור. שבחינת פי ידבר חוכמות, כי הנקודה הזו אי אפשר להגיע אליה, אין, היא גבוהה מאוד, היא עליונה, והקשר היחיד שלנו אליה זה על ידי הדיבור פה, כי הדיבור פה זה המלכות, והוא יכול להמשיך את האור למטה, כמו שכתוב שם במאמרנה, כי עיקר הערת הנקודה לתקן הכלים הנשברים, כי הרי האבות הנפולות הם נתעבו מחמת שבירת כלי החסד, ומה התיקון עכשיו? מה התיקון של הכלים השבורים? תיקונם לבחינת כלים חדשים. אדם צריך לעשות כלים חדשים, מגיעים לאומן, זה הרי בקבי, הוא צועק על זה, העיקר שלא יעשה עוד, העיקר שלא יעשה עוד, כי צריך לעשות כלים חדשים, אם ממשיכים השבירת כלים, מה הועלת, למה באת? אז לכן חשוב העניין הזה של לקבל עצמנו עכשיו, כשאנחנו חוזרים הביתה, לא לחזור חזרה, לא חוזרים על מה שהיה, ומעכשיו להתחיל לתקן כלים חדשים, וזה איך עושים תיקונים כלים חדשים? איך עושים כלים חדשים? מה, אני עושה כלים? אני לא יודע לעשות כלים. הוא אומר, זה נעשה על ידי הדיבור. די, דווקא הדיבור הוא זה שעושה את הכלים החדשים. עכשיו, מלכות פה, כי הדיבור הוא בנת כלי השפע. הדיבור זה כלי השפע. מה שאדם מדבר, את זה הוא ממשיך אליו למטה. שזה הכלים לתקן את הנשברים. הדיבורים תקן, שבירת כלים. וזה אומר רבי נתן. זה אומר רבי נתן. תראו, יורים עלינו. יורים עלינו. כן, הולך להיות עכשיו משהו נורא. הולך להיות משהו נורא עכשיו, הולך לגלות לנו דבר נורא, רבי נתן, סוד גדול שלא התגלה ממות עולם. הסוד הגדול הזה אומר, זה בחינת איסור החמור של הוצאת זרע לבטלה חס ושלום. יש עבירה כזו בתורה, חמורה מאוד, נוראה מאוד, שלא מועיל עליה תשובה. שמה ככה כתוב בזוהר, שלא אומר לזה תשובה. על פי מה שכתבנו לאל, שהנקודה השורה אצל הברית שלום היא קבועה בקדושתה תמיד, היא לא יוצאת לחוץ. אין ואינה יוצא לחוץ, הנקודה הזו היא נקודה חזקה, גבוהה מאוד, אין לה קשר עם העולם, היא לא יוצאת לעולם אל הקליפות, אף פעם לא, וגם אינה מהירה למטה, כי היא על ידי בחינת מלכות פה, רק על ידי הדיבור היא מהירה, אי אפשר להגיע אליה, אי אפשר לתפוס אותה, אי אפשר בשום אופן לכלוא אותה, רק על ידי הדיבור ממשיכים אור ממנה, ועל כן הטיפה הקדושה שיוצאת מן היסוד, היא בחינת אור הנקודה הקדושה, כשהיהודי מוליד בן, הוא מושך משם את הנשמה, מהנקודה הזו הוא מושך את הנשמה לבן שלו. ולכן אסור להוציאה לחוץ, כי אם הדי בחינת מלכות, לכן צריך תמיד שיהיה כלי לקבל את האור הזה, דהיינו בת זוגו, ואז נעשה מזה תיקון גדול, ברגע כל ילד שיהודי זוכה להוליד, זה תיקון אדיר, תיקון עצום לכל הקלקולים שנעשו באור הנקודה הזו, כי יורד אור הנקודה לתוך גוף חדש, נשמה חדשה, יהודי עם אור חדש, עם שכל חדש, הילד הזה יכול להיות תיקון אדיר, אפילו שיהיה מי שיהיה, אפילו אם זה לא הצדיק הכי גדול, אפילו אם עובר עליו מה שווה, עצם זה שהוא חי ונמצא בעולם, זה כבר תיקון עצום לאבא. דווקא בבן? תיקון בן בת, לא משנה, לא משנה. דהיינו תיקון השבירות, וזה מתקן את השבירות, מה שאבא שלו נכשל. כי כל הזיווגים הקדושים לברר ולתקן את הכלים הנשברים כמובן, זה התכלית של כל המצווה הזאת.
ועל כן עיקר הזיווג בשבת, שאז מהירה הנקודה, כי העיקר זה להעיר את הנקודה כמה שיותר חזק. מי שזוכה באמת בשעה הזו לקדש את עצמו, לנתק את עצמו ממחשבות גשמיות, מאהבות נפולות, לקשר את עצמו באהבה קדושה, רבנו אמר לחשוב בדברי תורה באותה שעה. הוא אומר, תחשוב בדברי תורה, אל תחשוב שזה לא, זה אי אפשר, אתה לא תוכל לקיים את המצווה, שהמוח עסוק, זה לא נכון. זה לא קשור, המוח זה ידבק דבוק בתורה, הילד יקבל נשמה כזו שכולה אור, כי משם הוא בא. אבל כשחס ושלום, מוציא הטיפה לבת עליה, חס ושלום, נמצא שחס ושלום, ממשיך אור הנקודה שביסוד לחוץ. הוא עובר את העבירה הכי חמורה שיכולה להיות, הוא לוקח את הנקודה הזאת, ובמקום להכניס אותה בגוף, הוא זורק אותה החוצה. וכאילו מחריב את העולם שנותן להם יניקה חס ושלום, נתת אור הנקודה בעצמה. בכל העבירות הם רק לוקחים, הם יונקים, הם גונבים קצת מהאור. פה הוא נותן להם את האור של הנקודה בעצמה, הוא מוריד להם. שנמשכת לחוץ, ממשיך את הכל לחוץ, את כל הנקודה שהייתה לו, כל החיבור שלו לצדיק, הכל התבטל, הכל הלך לקליפות, הוא מחדש שבירת כלים, ואז נשברים כל הכלים. כמובן בכתבי האריזה, כי לא די שאינו מתקן כלים עד נשברים, עד אור הנקודה הקדושה, כי מה דרבה? שחוזר וממשיך אור הנקודה לחוץ. הוא לא חושב מה שהוא עושה. אם הוא היה יודע מה שהוא עושה, הוא היה עוצר את עצמו, אבל הוא לא קולט מה שהוא עושה. וחוזרים הכלים להישבר, הוא לוקח את האור הזה, זורק אותו החוצה, וכל הכלים מתרסקים. מאחר שאין כלים לקבל האור, אין פה בת זוגו. אבל כן אמרו שהוא כאילו עוקר מזלו חס ושלום. זה אומרת הגמרא, שמי שנכשל בזה כאילו עוקר מזלו, זה מזלו. מזלו זה הנקודה שלו, החיבור שלו לצדיק. הלך, חס ושלום, כי חס ושלום עוקר הנקודה. שעיקר שורש חיותו, אבל כן אמרו שאין הוא אי לו תשובה, וזה הסיבה שהזוהר הקדוש אומר שאי אפשר לשוב על העבירה הזו, כי אי אפשר לא לשוב, כי להיכן ישוב? רבי שמעון אומר לא מעין תשובה, רק בתיובתא יתיר. בתשובה מתמדת. כן, בסדר, אבל זה גם כן, זה כולי ואולי, זה בגדול, זה אין מה לעשות, אין מה לעשות, אין מה לעשות, כי להיכן ישוב? הוא אומר, כי מאחר שפגם בנקודה בעצמה, כי כל זמן שנשארה הנקודה קיימת בכל העבירות שבעולם, הוא גרם שבירת כלים, אבל הנקודה ישנה. אז כל זמן שיש תש נקודה, מועיל תשובה. כי הוא יכול להמשיך מחדש את האור מהנקודה שעדיין נשארה אצלו, אבל זה שפגם בנקודה בעצמה. וכאילו הוא עוקר נקודתו, חס ושלום, לכאן ישוב. לאן הוא ישוב? אין שם כלום. הוא פשוט הוא רוקן את המחסן. אבל באמת, אף על פי כן, אין דבר שעומד בפני התשובה, זה אפילו לא מחלוקת. אפילו לא מחלוקת, אין דבר שעומד בפני התשובה, אין דבר כזה שאי אפשר לעזור בתשובה. וכמובן בכל הספרים, שאף על פי כן, אם יעשה תשובה, יתכפר לו בוודאי, יש לזה תיקון. מה שהזוהר הקדוש אומר שאין לו תיקון, רבנו אמר, אין אף אחד מבין פשט בזוהר הזה, רק אני לבד. באמת אומר רבי נתן, זה רוצה לגלות לנו את הסוד הזה, איך מועיל, מה התשובה לדבר הזה? אך עיקר תשובתו. איך באמת מועיל תשובה על הדבר? הרי הוא עקר את הנקודה, איך הוא ישוב? אי אפשר. אין פה התחלה, הוא קלקל את הנקודת ההתחלה, את הנקודת הבסיס, את היסוד שעליו בונים את הבניין, הכל הוא קלקל, אז על מה הוא יבנה את התשובה שלו? עיקר תשובתו היא רק על ידי צדיק הדור, שהוא בחינת נקודה הכללית, כי יש צדיק שאצלו יש את הנקודות של כולם, למרות שהוא את הנקודה שלו איבד, אבל הוא לא עקר את זה מהצדיק, הנקודה שלו נמצאת עדיין אצל הצדיק, משם הוא לא יכול לגעת בה, שמשם מקבלים כל הנקודות, וזה מאחר שפגם בנקודה שלו בעצמה, על כן מוכרח לקבל אור הנקודה מחדש. הוא צריך לקבל נקודה חדשה שהצדיק ישתול בו נקודה מחדש, וזה אי אפשר כי מדי צדיק הדור. צדיק הדור יש לו כוח אם הוא רואה את הבן אדם הזה שהוא רציני, והוא באמת מתכוון להפסיק עם זה, והוא רוצה באמת לשוב אל השם, אז הוא יש לו רשות לתת לו נקודה חדשה, שזה אי אפשר רק על ידי צדיק הדור, שהוא שורש כל הנקודות, ועל כן יש לו כוח להעיר לו הנקודה מחדש, כי שם שורש כולה, כי באמת כל יהודי ויהודי מושרש אצל צדיק הדור, וכן מובן בדברי רבנו, במאמר בחצצות, בתורה ה', גם כן, על פסוק אוזן שומעת תוכחת חיים, שעיקר תיקון עניין זה, הוא על ידי צדיק הדור, עיין שם, שבאמת אי אפשר, אין שום דרך אחרת להתחבר מחדש אחרי פגם כזה, רק על ידי צדיק הדור. והנה מאחר שמן הדין אין מועיל תשובה, אין מועיל תשובה, אז מאחר שמן הדין אין מועיל לו תשובה, ואף על פי כן יש לו תקנה אם הוא מתחרט, ומתחנן לפני המקום ברוך הוא, וכמובן, הנה, זהו רק חסד חינם מלפניו יתברך. שיקבל בתשובה מי שאין ראוי לקבל, כי באמת לא ראוי לקבל אותו בתשובה, כי את היסוד הוא קלקל,
אז באמת מן הדין לא מגיע לו, אין לו שום, אין, לא מגיע לו שיקבלו אותו בתשובה. אין לו עם מה לבוא. אין לו מה לדרוש, אין לו מה לתבוע, אין לו עם באיזה כוח לבוא. רק מה? שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות איתו חסד. למרות שלא ראוי לקבל אותו, אז הקדוש ברוך הוא יכול לעשות אותו חסד, לקרב אותו, אף על פי שלא מגיע לו. וזהו בעצמו תיקונו. וזה בדיוק התיקון שלו, כי שזוכה לעורר רחמי השם יתברך עליו לקבלו בתשובה, כאשר הוא מצליח לשכנע את הקדוש ברוך הוא שהוא לא יחזור לזה יותר, ושהוא באמת רוצה לחזור בתשובה, והקדוש ברוך הוא מתרצה לו ואומר, טוב בסדר, נתן לך עוד סיכוי, נמצא שהוא מעורר ומגלה חסד חדש לגמרי, מה שלא היה מעולם. זה חסד שלא התגלה עד עכשיו, כי החסד אשר מעולם, אשר ניתן לכפר לו, אינו ניתן לכפר לו. החסד שהיה עד עכשיו, זה היה הנקודה שלו שהייתה לו קודם. זה החסד שעד עכשיו, ואת זה הוא קלקל, מאחר שאין מועיל לו תשובה. כי מה שמועיל תשובה לכל החוטאים הוא רק מצד מידת החסד. כמו שאמרו רבותינו זה, שאלו מידת הדין, מידת הדין שאלו אותה מה יעשה החוטא, הנפש החוטאת היא תמות. ככה מידת הדין, זה המוח של מידת הדין. אין תיקון, חטא, הלך, גמרנו. ומאחר שלזה אין מועיל תשובה, מאחר שלזה לא מועיל שום תשובה, כי אין לו, הוא קלקל את כל האפשרויות שלו לשוב, נמצא שהחסד אשר מעולם, שהוא מחייב שואיל תשובה לכל החטאים, אינו מועיל לו. החסד הרגיל שמחייב, שאף על פי שמידת הדין אומרת, הנפש החוטאת ימות, בכל זאת, הקדוש ברוך הוא מצד החסד, הוא מוכן לקבל בעלי תשובה, ולקבל את החרטה שלהם, ולמחול להם, אבל זה דווקא למי שנשאר אצלו החסד. אבל זה שקלקל את הנקודה ששם אור החסד, אור אהבה, אז החסד הזה כבר לא מועיל לו, אין, הוא איבד אותו. הוא זרק אותו, במזיד הוא זרק אותו. אז החסד השם עולם הוא שהוא מחייב שאין תשובה לכל החטאים, אינו מועיל לו. מאחר שאמרו שאין מועיל לו תשובה, לכן הזוהר אמר שאין מועיל לו תשובה. כי הוא בעצמו קלקל את החסד שמכוחו אפשר לעשות תשובה. הוא באמת כך ראוי לו. באמת הזוהר צודק, באמת ראוי לו שלא יהיה לו תשובה. מאחר שפגם בנקודה, והנקודה הוא אור החסד. ומאחר שפגם באור החסד, אין לו תשובה. אז גמרנו, מידת הדין בטח שלא לא, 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 לא מתירה, לא מניחה לאדם לחזור בתשובה, נפש החוטאת היא תמות. ומידת החסד שמתירה ומקבלת בעלי תשובה, איננה, הסתלקה מאיתו, כי הוא סילק אותה, אף אחד לא אשם לו, כי שם פגם, הוא בעצמו פגם בזה. על כן, כשהשם באך רוצה לרחם עליו, הוא עושה עמו חסד חדש, שלא היה מעולם. הקדוש ברוך הוא מגלה אצלו בתוך הנפלאות, בתוך המידות העליונות של הקדוש ברוך הוא מגלה חסד שלא התגלה עד היום. כי אתה, הוא התברך מחדש חסדו לתקן ולמחול אפילו, על זה אהבון גם כן. עכשיו, האיש הזה, שהוא בא ומתחרט ומבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה וכפרה ושיקבל אותו בתשובה, והוא רציני ואמיתי, והקדוש ברוך הוא בוחן אותו, הקדוש ברוך הוא בוחן אותו. זה הדרוש אחיך אותו עם מנור המי. הוא בודק אותו, אם הוא באמת רציני, כי הוא לא ייתן לו סתם נקודה, עוד פעם, שעוד פעם יזרוק אותה. אז הוא בודק אותו, אבל כאשר הבן אדם הוא רציני, והקדוש ברוך הוא משתכנע שבאמת, באמת אפשר לתת לו סיכוי נוסף, אז הקדוש ברוך הוא מגלה חסד שלא התגלה מאז ומעולם. מאז בריאת העולם ועד היום, עד אותו הרגע, לא התגלה כזה חסד. ואז הקדוש ברוך הוא מחדש יחסדו לתקן ולמחול, אפילו על זה אהבון גם כן. וזהו עיקר תיקונו, וזה בעצמו התיקון שלו, מאחר שאתה בהכרח נמשך חסד חדש. כי הרי מה הוא פגם? באור הנקודה ששם אור האהבה הקדושה, אור החסד. הוא קלקל את החסד, הוא פגם זרק, הוא ביטל את החסד אשר מעולם. התיקון שלו שימשיך חסד חדש, יותר גדול, יותר עליון ממה שהיה עד עכשיו. אני יודע, זה נתעדכן, וזה התיקון שלו, זה הנקודה החדשה שהוא מקבל, נקודה יותר טובה, יותר גדולה, יותר מהירה ממה שהיה לו קודם. כי חוזר לקבל נקודה חדשה, זה החסד החדש. כי הנקודה הוא חסד, ומאחר שנמשך אתה חסד חדש, על ידי זה בעצמו מקבל אור הנקודה שהיא חסד, וזהו תיקונו. ואז יש לו נקודה חדשה, ועכשיו הוא רק צריך להיזהר מאוד, שלא לבעוט לקדוש ברוך הוא עוד פעם בפרצוף. הוא צריך לקבל על עצמו שמעכשיו די, מעכשיו הוא לא חוזר לזה, הוא שומר את הנקודה הזו בשיא הזהירות, בכל הכוחות, ועיקר זה התיקון בשלמות, הוא רק על ידי משיח. שיבוא במהרה בימינו. באמת להמשיך את התיקון הזה, הוא אומר, זה העבודה של משיח. זה לא דבר פשוט, זה לא דבר פשוט, עוד מעט אנחנו נראה כאן מה הנקודה באמת, למה זה תלוי במשיח, אבל בפשטות הוא, כי משיח, הוא אומר, זה העסק שלו, זה העסק של משיח, כי משיח יבוא לתקן, זה החטא ביותר, כמובן בספרים, ב-
בספרי קודש, בספרים, בספרי החוכמה, בספרי הקבלה, מובא הדבר הזה, שעיקר התיקון של משיח יהיה בדבר הזה, לתקן את הפגם הזה. בבחינת ונפוצות יהודה יקבץ. מה זה נפוצות יהודה? זה כל הנקודות שהתפזרו בכל העולם כולו, שיקבץ כל הנדחים והנפזרים בארבע כנפות הארץ. שזהו תיקון עניין זה, כי על ידי הפגם הזה הוא מנפץ את הנשמה שלו, מפרק אותה, מפזר אותה בכל העולם כולו. אלה הנידחים, אלה העובדים. כי משיח הוא מבחינת אור החסד החדש, המתקן הכל. החסד החדש דיברנו עליו עכשיו, זה האור של משיח. זה משיח, זה מה שהוא יעשה פה בעולם. הוא יגלה חסד חדש, שמכוחו יהיה תיקון כל העולם. מבחינת ועושה חסד למשיכו. זה מבחינת הוא בא לציון גואל, הוא שווה פשע ביעקב, לשווה פשע דייקה. מה זה שווה פשע? שמשווים על חטא זה. החטא הזה נקרא פשע, שנקרא ילדי פשע, זרע שקר, שכתוב שכתוב בכוונות, שמקרא זה מדבר בתיקון עניין זה. ולהם דייקה יבוא הגואל צדק. המשיח הוא יבוא דווקא לאנשים האלה שפגומים בפגמים האלה כדי לרפא אותם, כדי להמשיך גם להם תיקון, כי כל תיקונם על ידו דייקה. אין אף צדיק בעולם שיכול לתקן את הפגם הזה, רק משיח. כי משיח הוא החסד החדש, שהוא התיקון לפגם הזה, שהוא פגם, החסד הראשון. וכשיבוא ויתקנה, כאשר יבוא משיח ויתקן את כל הפגומים בדבר הזה, אז יחזור ויעיר בהם הנקודה שהיא כלולה משלוש נקודות. ואז אז הנקודה הזו שיש בה שלוש נקודות, נקודת הצדיק ונקודת החבר והנקודה שלו עצמו, וזהו, ואני זאת בריתי אותם, רוחי אשר עליך ודברי אשר שמתי בפיך לא ימוש מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך. דברי אשר שמתי בפיך, זה הנקודה, זה אור הנקודה שמאירה על ידי הפה. הנקודת הנקודה שורה אצל ברית שלום, ששם מבחינת רוח הקודש, משם נמשך הרוח העליונה הזו לתקן את כל הפגמים של האבות הנפולות. כמו שכתב רבנו זל, וזהו דברי אשר שמתי בפיך, כי הוא מתגלה בפה. אם אדם רוצה להתחבר עם החסד הזה, זה בפה, דבר, תדבר אל השם, תמצא לך פינה, תעשה לך, זה משהו שאלו את רבי לוי יצחק, מה זה חסיד ברסלב? הוא אמר, זה חסיד ברסלב, שמדבר אל השם, זה חסיד, העיקר היסוד של חסיד ברסלב, זה שהוא מדבר אל השם, שהוא פונה, הוא ממשיך את האור של הנקודה, על ידי דיבור פה, לא ימוש הוא מפיך, הוא מפי זרעך, הוא מפי זרע זרעך, שלוש בחינות, זה שלוש נקודות, כי פיך, פי זרעך, פי זרע זרעך, בלכות מלמדים ומסדו זה שלוש נקודות, שכשאדם הוא לבדו, אז יש לו את הנקודה שלו, כשהוא מוליד בן, הבן יהיה החבר שלו, זה יסוד גדול, אנשים לא יודעים את זה, שהילדים הם חברים שלנו, אדם נולד לו בן, הוא כזה קטן, הוא לא יודע לזוז, רק כל הזמן שוכב במיטה, יונק ויושן, אבל הדבר הזה, יש לו כבר מסלול, הוא בא לפה לעשות משהו, יש לו תוכנית שלמה ליצור הזה, שהוא הולך ויגדל, ואתה מסתכל, אתה לא קיבלת, לא סיפרו לך מי זה, משמה הוא בא, אתה לא יודע, בן, ילד. ילד, ועכשיו האבא צריך להסתכל עליו, צריך לגדל אותו, זה בן אדם, הילד הזה הוא בן אדם, שהוא עובד השם כמוך, עכשיו הוא קטן, אתה גדול, זה הכל, אבל הוא חבר שלך, זה אומר רבינה, אתה שם לחוז מלמדים, הבנים נקראים אחים וחברים, שהילד הוא חבר, וכשנולד אדם ילד, והוא מדבר איתו בעירת שמיים, והוא מלמד אותו את התורה, הם מאירים זה בזה, האבא מקבל מהבן גם כן, וכשנולד לו נכד, אז הוא עולה לעתיק, האבא נהיה סבא, ואז הוא זוכה לנקודת הצדיק, והבן והנכד הם חברים כמו שהוא היה עם הבן שלו, עכשיו הבן שלו עם הנכד, הם שתי נקודות של חברים. אז כשאדם יהיה סבא, יש לו בן ובן הבן, אז נהיה כבר שלוש נקודות. הנקודה שלו נהיית נקודת הצדיק, והנקודה של הבן והנכד זה נקודת החברים של עם ישראל, והנקודה התחתונה שלו בעצמו. זה דברי שאתם לא אומרים שמפיך, הוא מפי זרעך, הוא מפי זרע זרעך, שאז ישלם את הנקודה, כשאדם נהיה סבא, הוא יכול באמת להמשיך את החסד הזה בשלמות, שכל השלוש נקודות קשורות זו בזו, וכולם יאירו, יתגלו על ידי משיח, ומשיח הוא יבוא לתקן את החטא הזה. בשביל זה כל הפסוקים האלה מדברים מתיקון, מהתיקון הזה שבא לציון גואל, שבא פשע ביעקב, כל הפסוקים האלה מדברים בעניין הזה, שזה התיקון של משיח, כי גאולה האחרונה היא לעולם ועד. וזה מה שמסמים שם. וזהו, אמר השם, אתה ועד עולם, דברי אשר שמתי בפיך, לא מושו מפיך, ומפי זרעך, ומפי זרע זרעך, אמר השם, מאתה ועד עולם. מה זה מאתה ועד עולם? כי ברגע שנשלמו שלוש הנקודות האלה, זה תיקון נצחי, כי זה מה שעשה משיח, שיתקן תיקון נצחי, כי גאולה האחרונה היא לעולם ועד. וזה שאומרים אחר כך קדושה דסדרה. לכן אחרי זה בתפילה אומרים קדושה דסדרה, שלוש קדושות, זה קדוש, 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 זה קודש וב.
ככה מסביר רבנו שם בתוך הליקוטי מוהר"ן, מי שיסתכל תורה למד ד', קודש וו, קודש זה לא, קודמים זה בלי וו, קודש זה קוף דלת שין, זה הנקודה שנקראת קודש, וקדוש זה עם הוו, זה היוד והוו, שזה נשלם מאיר הנקודה מהפה אל הלב, ומתבטלים כל האבות רעות, זה קדוש, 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 שלוש נקודות של הצדיק, של החבר ושלו בעצמו, שבשלו גם הנקודה הנקודה, שזה כולם מאירים או הנקודה מהצדיק העליון, שכולם משלוש נקודות. הוא אומר פה, בתפילה לעני, דברים נוראים, נבחר אחד מהם, אחד, הנה זה נפתח טוב, אומן. אנחנו פה יושבים באומן, באנו לצדיק, רבנו אמר כבר, כל מה שמשיח יכול לעשות טובות לישראל גם אני יכול לעשות. רק החילוק הוא, והוא לא סיים. הוא לא סיים מה החילוק. יש נוסחה, יש נוסחה שהוא אמר שהחילוק הוא שמשיח יגזור עומר ויקום. משיח יגיד אז יעשו, והרבי אומר, מי שעושה זה, אבל קשה לעשות. את הכוח הזה שיגיד ויעשו, זה משיח יש לו לרבנו, אין. אבל אם אדם כן עושה בכל זאת מה שרבנו אומר לו, אז יש לרבנו את הכוח של משיח. וגם בנקודה שדיברנו עכשיו, לתקן את הפגם הזה שאדם איבד את הנקודה שלו, פה על הציון הקדוש אפשר לקבל נקודה חדשה. רק מה, שהוא חייב לשכנע את הצדיק, שהוא ישמור עליה. זה הכל. אז הוא אומר פה, הסבא דה סבין. רבנו הקדוש הוא סבא דה סבין, שכתוב בזוהר הקדוש, הצדיק הכולל כל הצדיקים. רבנו הקדוש הוא צדיק שכולל את כל הצדיקים. השכל הכולל כל השכלים. יש פה שכל עליון, זה חוכמה עילאה שכל השכלים כלולים בה. הנצח הכולל כל הנצחים, החוכמה הכולל כל החוכמות, האש הכוללת כל מיני אש דקדושה, כל מיני אהבה קדושה, כל בחינת אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה, יש פה אש על הציון, בוערת, האש שלי תוקד, שיבוא משיח, האש הזו בוערת, לא תכבה. האש הופכת כל מאורי אש למאורי אור. יש מאורי אש, שזה הבעירה של התאוות, ויש מאורי אור. שזה האהבה הקדושה, זה מאורי אור, זה לא בוער באש, זה מאיר באור, זה משהו אחר לגמרי. אנחנו אנשים רגילים, אנחנו אוהבים את ההתרגשות, אנחנו מרגישים חיים מתי, יש לנו התפעלות, שיש מתח, שיש פעילות, אנחנו מרגישים חיים, אבל ככה בשקט לשבת על שולחן, לקחת ליקוטי תפילות, כל אחד יכול, 5 דקות, 10 דקות, 15 דקות, זהו, נגמר, אין בזה אקשן, אין, כי אין בזה אש. יש בזה אור, אנחנו לא רגילים לאור, אנחנו רגילים לאש. אבל הרבי יכול להפוך אש לאור, מאורי אש למאורי אור, שנתחיל להתרגל לקבל חיות מהאור, שקט, רגוע, בלי לחץ, בלי שיגעון, לא צריך רפטינג, לא צריך אדרנלין בשביל להרגיש חי. אפשר להרגיש חי מדבקות, מאהבת השם. זה ממש להפוך את הבן אדם. הוא אומר, האש, פה יש אש כזו על הציון, ההופכת כל מאורי אש למאורי אור. אדם יישב על הציון, ייקח ספר, יתחיל לדבר, להתפלל, ללמוד, לפי מה שמאיר לו באותה נקודה, כי שם בתורה אין לי פה את הליקוטי מוהר"ן, שרבנו מדבר על... אפשר להגיד את זה בעל פה. כשהוא מדבר על השבירה של הלב, אז הוא אומר, שהתיקון של הלב השבור, הוא אומר, זה לחבר, לקשר את ליבו לנקודה השייך לליבו בעת הזאת. ככה רבנו מתבטא שם. לקשר את ליבו, השבור הזה שאוהב את כל מה שהוא אוהב, לקשר את ליבו לנקודה השייך לליבו בעת הזאת. כי הנקודה הזו שדיברנו עליה, היא כל הזמן מירה בדרך אחרת. פעם היא פה, פעם היא שם, היא מחליפה לפי המצב. אדם צריך להיות רגיש. הוא לא יש קודם שבי ילמד, זה לא יעזור לך. רגע מסוים זה יעזור. אבל יש רגע שלא. זה דווקא זה לדבר שיחת חברים. וזמן אחר זה לעשות בגמילות חסדים. האור של הנקודה הוא משתנה מרגע לרגע. אדם צריך להיות רגיש. מה מחיה אותי עכשיו? על הציון, זה מה שצריך לעשות שם. לחבר את עצמו לנקודה השייכת לליבו בעת הזאת. אם זה בתפילה, אם זה בתיקון הכללי, אם זה בשיחת חברים. לא שיחה של שטויות. אסור חס ושלום על הציון לדבר שטויות. אבל בשיחת חברים, באמת, מה אנחנו עושים פה בעולם? בשביל מה באנו? מה קורה איתנו? ולעסוק, להבהיר את הנקודה הזו, להמשיך את האור שלה. אפשר שם להפוך את כל המאורי אש, את כל הרצונות העזים של הבן אדם לחיות של קליפה, אפשר להפוך את הכל למאורי אור, שיהיה לו חיות מן האור, מהאהבה הקדושה. צדיק האמת, שהוא בחינת הברגר. אני כבר עכשיו צריך סיפורי מעשיות. הברגר, מי זה הברגר? מי זה הברגר? הברגר, יש סיפור בסיפורי מעשיות, מברגר ואני. הברגר ואני, ברגר זה סוחר ביידיש. יש שם סיפור מברגר ואני, שהיה ברחוב אחד גר, הוא גם סוחר אחד עשיר מאוד, וגם אדם אחד עני, איש אחד עני, והיה ביניהם קשרים טובים, הברגר היה תומך בו, ולא היה מתנשא עליו, היו חברים, ולא היה להם בנים. לא היה להם בנים, לא לברגר ולא לעני, לא היה להם בנים. ומה שקרה,
האישה של הברג יצאה פעם לטיול, ולקחה איתה את האישה של העני גם כן, עם החברות שלה. האישה העשירה עם החברות שלה לקחה גם את האישה של העני, היא לא הייתה סנובית. והם יצאו לטיול, רק מה שקרה בטיול, בדרך הם נסעו בעגלה והם נפגשו בדרך, הגיע מעולם איזה יד נירל, איזה קצין גבוה, שהקצין הזה ראה עגלה של נשים, אז הוא עצר ולקח אחת מהם. הוא לקח אישה אחת, את מי הוא לקח? את האישה של העני. הוא לקח את האישה של העני, וזהו, הלך, המשיכה לה, עכשיו לך תמצא אותה, לך תוציא אותה עכשיו. אז העני הזה היה בוכה מאוד. העני הזה היה בוכה מאוד, והברגר ראה אותו בוכה, אמר לו, מה אתה בוכה? אמר לו, איך אני לא אבכה? אתה, יש אחד שיש לו עשירות, יש אחד שיש לו בנים, אני אין לי עשירות ואין לי בנים, וגם את אשתי לקחו ממני, איך אני לא אבכה? והברגר הזה שמע את זה, ונחמרו רחמיו על העני הזה, והוא עשה מעשה מבועל, ממש מעשה שיגעון רבנו אומר, והוא לקח את עצמו ורץ לבית של היד נירל, ונכנס לתוך הבית של היד נירל, לא שם לב לשומרים, לא שם לב לשין גימל, נכנס בפנים, תפס אותה, אמר לה, בואי, רוצי אחריי, ישר היא קמה, רץ אחריו, הוציא אותה, לקח אותה, והתחיל לברוח איתה חזרה, להביא אותה חזרה אל העני, והתחיל לדוף אחריהם, והיה בלגן גדול, והם החביאו את עצמם בכל מיני מקומות של מים, ועד שהוא החזיר אותה חזרה, אז הוא אומר, הברגר הזה, זה הצדיק, הוא בחינת הברגר, המוריד עצמו מגובה מרומים, הוא עשיר, יש לו תורה, יש לו קדושה, יש לו כל האורות, הוא מוריד עצמו מגובה מרומים, איפה? מעתיק הקדישה, הרבי זכה להגיע לעתיק הקדישה, זה מקום ששום צדיק לא הגיע לשם אף פעם, לא היה שם, אף אחד לא הצליח לעלות לשם, ורבנו שם, רבנו נפטר בתף קוף עין א', זה אותיות עתיקה, לרמז על הנקודה הזו שזכה לעתיקה, והוא יורד משם, הוא לא נשאר שם, זה מקום נפלא, אין שם רע בכלל, אין שם שמאל, הכל שם, הכל טוב שם, אפילו טוב לא, אין שם, זה למעלה מטוב. והוא מוריד את עצמו מגובה מרומים, מעתיק הקדישה אל המקום הנמוך ביותר, אל הנפשות הנמצאות בעשרה כתרים דמסה אבותה, נשמות שמונחות בעשרה כתרים של טומאה, בתוך הטומאות הכי נוראות, הרבי יורד אלינו, הוא יורד משם, טוב לו שם, אבל הוא לא רוצה, לא, הוא לא מעניין אותו כל הקדושות וכל היערות וכל הסודות הנוראים שיש שם, הוא עוזב הכל ויורד אלינו, הוא יורד אל הנפשות הנמצאות בעשרה כתרים דמסה אבותה, השבויות בידי היד נראה לאחזר, כי חטף אותנו, היד נראה חטף אותנו, שכל הנפשות שבויות בידו. אין לנו פה חיים מוהר"ן. רבנו אמר שכשהוא הגיע לאומן, כשרבנו נכנס לאומן, הוא הרי הגיע לפה מברסלב, בתחילת הקיץ של תף קוף עין, זה השנה האחרונה של ימי חייו, הוא הגיע לכאן לאומן, וכשהוא נכנס לכאן, הוא אמר, אנחנו עכשיו בקצה והסוף של ישראל, מקום שקדושת ישראל מגיעה. שהאומן זה המקום הכי נמוך בעולם שהקדושה יכולה לרדת לשם. למטה מזה הקדושה כבר לא יורדת. זה קליפות, זה רק טומאה שם. אין שם אפשרות אפילו לקדושה לרדת. והרבי ירד עד למטה, עד לכאן למטה, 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 למקום הכי נמוך שאפשר לרדת, והוא נקבר כאן. הוא נקבר כאן, כי מה יש למטה? מה יש בטומאה? זה הבית של היד נירל. למטה זה הבית של היד נירל, והוא חטף את האישה של העני, זה אנחנו, הנשמות שלנו, כל אחד מאיתנו, הנשמה של העני, שזה השכינה הקדושה, כנסת ישראל היא ענייה ודלת, אין לתת לה מגרמה כלום, וכל אחד מאיתנו, האישה של העני, והוא חטף אותנו, הוא חטף אותנו ובלה אותנו בקליפות, בשביל זה כל אחד מונח איפה שהוא מונח, מלא אהבות רעות, הלב מלא אהבות רעות, מלא שבירה, שבירה, שבירת כלי החסד, הלב מונח בביזיונות, בחרפות, אז איפה אנחנו נמצאים? למטה. אנחנו ירד, הוא שבר אותנו, תפס אותנו בידיים שלו. וכאן, זה הנקודה הכי נמוכה בקדושה. כלומר, פה הפתח, פה השער, בין המקום ששם הנשמות שלנו נכנסו, זה המחסן, זה הכלא, ששם הוא תופס את הנשמות, וכאן הפתח אל הקדושה, מכאן אפשר להוציא אותה, מי שיש לו כוח להיכנס, לעשות איתו מלחמה. מי שיש לו כוח לעשות מלחמה עם היד נראה לזה, אז הוא צריך לעבור דרך אומן, הוא חייב לעבור, פה הפתח, כי זה המקום הכי נמוך בקדושת ישראל. ורבנו, היד נראה לזה, הוא הברגר הזה, שנלחם ביד נראה, לא נלחם בו, אלא הוא נכנס בו וחוטף את הנשמות משם. איך הוא נכנס פה? הוא שם את עצמו פה, הוא קבר את עצמו פה. באמצע השער, זה כמו אחד שפותחים לו את הדלת, הוא שם את הרגל, אי אפשר לסגור את הדלת. הרבי שם את הגוף שלו פה. זהו, אי אפשר לסגור את הדלת, עכשיו הנשמות יכולות לצאת, כל מי שרוצה לצאת, רק תבוא. תבוא לפה, תגיד תיקון לגליל, אתה יוצא, הפתח פתוח, אבל צריך לבוא לפה, פה השער, פה הפתח. אז הוא אומר שהברגר הזה, הרבנו, הוא אומר פה רבנו, צדיק האמת, שהוא בחינת הברגר,
המוריד עצמו מגובה מרומים, מעתיק הקדישה, אל המקום הנמוך ביותר, זה המקום הנמוך ביותר, ששם קדושת ישראל יורד יותר, זה המקום הכי נמוך שהוא יכול לרדת לשם, כי הוא לא מוכן לרדת לקליפות, הצדיק בשום אופן ירד לקליפות, הוא רק זה המינימום, זה המקום הכי נמוך, הוא ירד למקום הכי נמוך שאפשר, אל הנפשות הנמצאות בעשרה קטרינדים סעבות השבויות, בידי היד נראה לאכזר, אנחנו נמצאים למטה, בכלא שלו, הוא תפס אותנו שם עם שומרים, לא מניח לאף אחד לצאת, שכל הנפשות שבויות בידו, אנחנו שבויים בידיים שלו, הצדיק הרופא את הנשמה פנת הבת מלך, הבורחת על המבצר של מים, הוא קופץ פה בתפילה הזאת, הוא קופץ, הרב ברלנד, למעשה של יום השישי, של הבית לבלי ידיים, שהוא אמר שזה לא שאין לי ידיים, יש לי ידיים נפלאות, יש לי כוחות אדירים בידיים, רק שאני לא משתמש עם הכוחות בעולם הזה. אז מה הוא משתמש? הוא משתמש עם הכוחות האלה לרפא את הבת מלכה. איזה בת מלכה? שסיפור שלם שהוא מספר שם, שלא נוכל לספר עכשיו את הכל, אבל שם מדובר על איזה בת מלכה שתפס אותה המלך אכזר, והיא ברכה לו, וכבר לא יכולה לסבול אותו, והיא ברכה לו, והוא ראה שהיא בורחת לו, הוא עשה הרבה תחבולות מקודם כדי לתפוס אותה, ועד שהוא תפס אותה והתחתן איתה, עכשיו היא בורחת לו, אז הוא החליט שזהו, גמרנו, הוא עכשיו, אם הוא מאבד אותה, לא שווה לו שהיא תמשיך לחיות, ירה בה עשרה מיני חיצים, שזה עשרה מיני רעלים, שזה כל הרעלים שבעולם, זה כל התאוות, כל המידות רעות, כל הפגמים, כל העבירות, הכל, הוא ירה בה, כי מה היא עשתה? היא ברחה לתוך המבצר של מים, היא הגיעה בתוך המרוצה שלה למקום שיש שם מבצר של מים, שהכל שם ממים, הקירות ממים, והרצפה ממים, הכל שם ממים. והיא ראתה שאם היא לא נכנסת לפה, אז הוא יתפוס אותה. עדיף לה למות כבר, היא מסרה את נפשה, נכנסה לתוך המבצר של מים והתעלפה שם. כי ברגע שהיא רצה, הוא ירה בה את כל המיני חיצים, את כל הרעלים, ופגעו בה כל עשרה מיני חיצים, והחיצים מתפשטים בדם, היא התעלפה, נפלה בתוך המבצר של מים, לא נטבעה שם, אבל נפלה והתעלפה. והצדיק בלי ידיים, הבטלר בלי ידיים, הוא רופא אותה, ואני רופא אותה, שהוא מנגן לה, והוא מוצא את הדופק שלה, והוא יודע לעשות את כל התיקונים על ידי הידיים הקדושות שלו. אז הוא אומר פה, הצדיק הרופא את הנשמה, בחינת הבת מלך, הבורחת על המבצר של מים, שהוא ציונו הקדוש והנורא, פה זה המבצר של מים, פה ניצלים ממנו, פה אפשר לברוח, הוא לא יכול להיכנס לכאן, הוא רק רואה אותך בורח, הוא יורה בחחיצים. זה מה שהוא יכול לעשות, מפלט לכל הנפשות, זה המקום שאפשר לברוח אליו, זה המפלט ממנו, מהיצר הרע, מהמלך האכזר, מפלט לכל הנפשות, רוחות ונשמות, הזועקות באמת לאמיתה, להצילן מיד המלך האכזר, מי שרוצה באמת להינצל ממנו, רוצה באמת לחזור בתשובה, להיות עובד השם באמת, זה המקום, פה אתה יכול לברוח ממנו. הוא עוד פעם שהוא המפלט לכל הנפשות, הרוחות והנשמות, הזועקות באמת לאמיתה להצילן מיד המלך האכזר, היורה אין סוף חיצים, דווקא בנמלטים אל המבצר של מים. מי שבא לאומן הוא חוטף את כל החיצים, כי זה אם את, עכשיו הוא בורח, עכשיו הוא יוצא מהסטרה, הוא יוצא מהקליפות, זה ההזדמנות האחרונה של הקליפות, לנסות לתפוס אותו. זה הניסיון האחרון של הקליפות לתפוס אותו, זה לראות בו את כל החיצים. סוד צדיק, המים זה גימטריה צדיק. הרצים על פני קרקע של מים, באים לפה על קרקע של מים, אין פה אדמה למטה, פה זה הכל מים, בין חומות של מים, שאז אין שום מחיצה יכולה לעמוד ולחצוץ בפניהם, בפני הרצון הקדוש, להינצל בתוך מימי המבצר, בתוך מבצר מימי התורה והתפילה. המים זה התורה, אין מים אלא תורה, המים זה התפילה, שפחי כמים ליבך נוכח פני השם, זה המים, זה תורה, זה תפילה, שבאים לציון, עוסקים בתורה, עוסקים בתפילה, עוזבים את השטויות, יש לנו פה זמן קצוב, עוד מעט כבר צריכים לחזור, לא לבזבז את הזמן, שאף על פי שירד מגובה מרומים, אותו הצדיק, שקבור כאן, הוא ממש לא לעשות כאן, במקום הכי נמוך, מה, הוא ירד מגובה מרומים, מעתיקה, מעריך, אל מקום הקליפות, הוא ירד מעולמות אדירים, עולמות נוראים למקום הקליפות, הברגר הזה, שעשה מעשה שיגאון, שיגאון ממש, ככה רבנו בעצמו אומר, שעשה מעשה שיגאון, להציל נשמות נמוכות כאלו, להיכנס לפה, להציל אותי, זה טירוף הדעת, להיכנס לקליפות שתופסות אותי, לנסות להתמודד איתם, זה שיגאון ממש, אף על פי כן. על אף שהוא מוסר ממש את נפשו, רוחו, נשמתו, חייתו ויחידתו עבורנו, ומפקיר הכל למען הצלת נפשותנו. הוא מסביר פה, הוא מרמז כאן, הרב ברלנד, מרמז פה שהוא מפקיר את נפשו, רוחו, נשמתו, חייתו ויחידתו למעננו, כי יש לו יחידה.
הוא הצדיק שזכה להשיג יחידה די יחידה, לכן יש לו כוח לרדת נמוך כל כך בלי שיפגעו בו, בלי שיוכלו לגעת בו, הנקודה שלו נשארת קיימת, אף אחד לא יכול לגעת בזה, רבי שמעון, שהוא לא זכה עדיין ליחידה די יחידה, תכלית מדרגה העליונה, הוא אמר לא מועיל תשובה, כי בכוח שלו אי אפשר לרדת למקומות כאלה, להוציא נשמות שנפלו בפגמים כאלה, אבל כיוון שפה כבר הגענו לרבי כזה, שזכה כבר ליחידה בתכלית מעלה העליונה, שזה כוח של משיח, שמשיח יתקן את הפגם הזה, גם זה, למה כתוב שרק משיח יוכל לתקן את זה? בגלל זה, שמשיח הוא היחיד, שיהיה לו יחידה די יחידה. מה שרבנו זכה לזה גם כן, זה פלא עליון. זה כל המקובלים תמאים על זה, וכולם מתפלים על זה, ויש כאלה שאין להם מספיק דעת, אז הם חולקים על זה גם כן. איך יכול להיות שרבנו יגיד כזה דבר? אבל באמת מה שרבנו ומשיח זה אותו דבר. מה שמשיח יכול לפעול, גם אני יכול לפעול, הרי בזכה לדבר הזה. זה דבר נעלם ונסתר ביותר, אבל זה המציאות, הוא בעצמו גילה את זה. אז כיוון שהוא השיג יחידה בתכלית המעלה העליונה, הוא יכול להפיל את עצמו לתוך הקליפות הנוראות האלה, למלחמות קשות כאלה, למען הצלת נפשותנו. ואף על פי שהנשמה שלי, זנת הבת מלך, עוברת אוקיינוסים, נערות וימים שהם כל החומות של מים, שיש מניעות נוראות וקשה הכל, וכל דבר שעושים לצאת בקדושה, כל תפילה היא קשה, וכל דבר רוצים להתחבר לתורה, כל דבר קשה, כדי להגיע לנקודה הפנימית, שהמבצר שם זה הנקודה שדיברנו עליה, שכל מה שאנחנו עושים, משתדלים בכל הכוחות, להתחבר לנקודה הזו, ששם אור האהבה הקדושה שורה, שיבטל את האורלה מהלב, שיבטל את החרפה מהלב, כל אחד מבקש להתחבר לנקודה הזו, צריך לעבור אוקיינוסים, אומר, לעבור חומות של מים להגיע לנקודה הפנימית, שהיא המבצר של מים. הציון הזה זה המבצר של מים, וגם הנקודה שבלב, גם היא המבצר של מים, רק לנו שם אין נקודה, הנקודה כבר הלכה מזמן, רק שזה המקום של הנקודה, המקום ששם נקבל את הנקודה החדשה, זה מבצר של מים, אין שם אדמה, אין שם כלום, זה הכל, זה משהו מופלא לגמרי. איך אפשר להבין חומות של מים, שערים של מים, עצים של מים, פירות של מים, זה לא נתפס בשכל, זה הרבה למעלה מכל שכל. אבל זה שמה, יש לנו את זה לכל אחד ואחד. אף על פי כן, אז למרות שכל אחד ואחד מאיתנו שבא לפה, אף אחד לא בא לפה סתם, אף אחד לא בא פה לפה לטיול, כולם יודעים את הדבר הזה, כולם באים פה לעשות תשובה, אין אחד שהגיע לפה והוא לא באמת רוצה באמת עכשיו לעשות התחלה חדשה. אף על פי כן, עדיין החילותיו של הילד נראה לרודפים אחריה, זה לא שאנחנו עכשיו זהו, הגענו למלון, זה לא ככה, אנחנו הגענו באמת למבצר של מים, אבל את החיצים הוא ממשיך לראות, הוא לא מפסיק לראות את החיצים, וחיצי המלך האכזר מפלחים את נפשה, רוחה ונשמתה התאורה של בת המלך, שזה כל אחד מאיתנו, החיצים ממשיכים לעוף, הגענו לצדיק, הוא יודע להוציא את החיצים, אבל בינתיים עוד חץ ועוד חץ, כשם שבתוך הציון הקדוש והנורא, בפרט שחוזרים משם, עדיין ממשיך המלך האכזר לראות אין סוף חיציו, אנחנו עכשיו חוזרים משם, אנחנו עכשיו כבר אחרי ראש השנה, כל אחד כבר גמר, עשה כבר את כל הכוחות שלו, כבר השקיע, מה שעוד נשאר, עוד באים לציון, אומרים תיקוני הכללים, משתדלים עוד לסגור את הקבלות שקיבלנו, להגיד זה, לתפוס, אני צריך לתפוס את זה בעצמי, שבעצם קיבלתי פה קבלות, זה לא דבר פשוט, קיבלתי לעצמי כמה דברים שאני לא חוזר אליהם יותר, זה רציני, לערב ראש השנה אמרנו את זה, כי חייבים להגיד את זה, עכשיו כבר זהו, עברנו את הראש השנה, עכשיו צריכים לקיים את זה. עכשיו צריך לעמוד מול עצמי ולהגיד, בונה, זה מה שקיבלת, אתה צריך עכשיו באמת לקיים את זה. ואיך אני אקיים את זה? אני לא מכיר את עצמי, כבר כמה קבלות קיבלתי, כבר מיליון קבלות קיבלתי, אחד לא שמרתי. כולם התקלקלו, זה אחרי יומיים, זה אחרי שבועיים, אבל כולם התקלקלו, שום קבלה לא נשארה, מה יהיה עכשיו? אז חוזרים חזרה, חוזרים חזרה, עכשיו לחזרה הוא אומר, אל תחשוב שיהיה לך קל, אתה זהו, עברת ראש השנה, חיסלת את כל את המלך האכזר, קיבלת נקודה חדשה, זה לא פשוט, הוא אומר, בתוך הציון הוא אומר, כשם שבתוך הציון הקדוש והנורא, ובפרט שחוזרים משם, שעוזבים את הציון, חוזרים חזרה לארץ, עדיין ממשיך המלך האכזר לראות אין סוף חיציו, המשוחים באין סוף מינרל ארסיים ואכזריים המחלחלים ומפעפעים בתוך הנפשות, הרוחות והנשמות הזכות. הנשמה שלנו היא זכה, היא באמת רוצה את השם, אבל הרעל הזה מפעפע, הוא מחלחל בתוכו. לכן ברגע זה, בבואנו לציון הקדוש והנורא, במחשבות קדושות ותורות באמת, שאנחנו באים עכשיו לציון, להיפרד מרבנו, לפני שאנחנו חוזרים לארץ, נקבל לעצמנו קבלות חדשות, כך הוא מבקש מאיתנו, שנכין לנו כלים לקבל את אור הנקודה מחדש, להתמודד עם מה שאנחנו צריכים לעבור. זה לא יהיה פשוט. החיצים שיראו בנו עכשיו, מי יודע אם אנחנו מכירים חיצים כאלה, מי יודע אם התמודדנו עם רעלים כאלה. יש את המעשה משריון, נכון? יש את המעשה משריון. שאומר שבאמת החיצים לא פוגעים אחרי שהוא... הוא לא אמר ככה, יש פה טלוויזיה, אז אי אפשר לספר, רבנו לא לגלות את המעשה הזה. אבל הוא לא אמר שלא פוגעים, להפך, בדיוק ההפך הוא אמר. אבל בזדם לדבר על זה בעל פה, כי זה אסור לדבר על זה בפרסום, רבנו עשר את זה, ואם אנשים מדברים את זה, אז אני לא יודע.
אנחנו קיבלנו שרבנו אמר לא לדבר מהמעשה הזה של השריון. אז עכשיו כולם יודעים שיש כזה דבר, שיחפשו מה זה המעשה של השריון. כן, אבל אסור לדבר מזה, תחפשו מישהו שכן מדבר מזה. יש כאלה אנשים שלא יודעים שאסור לדבר מזה, אז אולי הם יגלו לכם. כן, יש כאלה, יש כאלה. היום הכל, כולם מדברים את הכל כבר, הכל כבר פתוח. אבל מה אני עושה? הרי במה לא לגלות, אז אני לא מגלה. אפילו שכולם מדברים מזה, אז לא ממני. כתוב, באמת קנה ואל תמכור. הרי ביקשה, אם אל תמכור, אז במי יקנה? זה קושיה חזקה, אם אסור למכור את האמת, אז מי יקנה? יש כאלה שמוכרים, אפילו שאומרים להם אל תמכור. מה לעשות? אז לך תקנה מהם. טוב, לכן ברגע זה הוא אומר שאנחנו באים לציון הקדוש, מחשבות קדושות וטהורות באמת, כל אחד ואחד באמת רוצה לעשות תשובה, אין פה אף שחקן, באמת, זה, אין בזה שום ספק בכלל, אין בכל הקיבוץ הזה של 40 אלף איש, אין פה אחד שמשחק פה משחקים, כולם באו ברצינות, וכולם באים במחשבות קדושות וטהורות באמת, נקבל לעצמנו קבלות חדשות, חזקות ונאמנות לעסוק בתורה, יומם ולילה ללא הרף, שמתי שיש לאדם פנאי, התורה. זה המבצר של מים, פה זה המבצר של מים, זה היה באמת המבצר של מים, אנחנו עוזבים כאן, אנחנו לא נשאר פה, להישאר פה כל הזמן, המבצר של מים זה התורה הקדושה, לשם צריך לברוח, כי רק שלושת חללי הגלגלת המלאים באינסוף דברי תורה ומחשבות קדושות, רק כשאדם ממלא את המוח שלו, את החללים, בתוך המוח של חללים, שלושה חללים, כשממלאים את המחשבות קדושות של תורה, יכולים להיות מחיצות המגינות בפני אינסוף החיצים של הסיטרא אחרא, רק התורה יש לה את הכוח, עכשיו להמשיך את הכוח של הציון למקום שאנחנו הולכים לשם. ולתת לנו כוח מחיצות, מגינים בפני החיצים האלה שלא יפגעו בנו. אז עוד פעם, אז רק שלושת חללי הגלגלת המלאים באין סוף דברי תורה ומחשבות קדושות יכולים להיות מחיצות המגינות בפני אין סוף החיצים של הסיטרא אחרא המפרקים את גופותינו ונפשותינו מדי רגע ברגע. מדי שנייה בשנייה, החיצים האלה זה, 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 זה מטר של חיצים, זה פוגעים מיליון חיצים בשנייה, ולא ייתנו נשבת רוחנו, אם אדם לא עוסק בתורה, זה קורע אותו, המחשבות הרעות, התאוות הרעות, התאוות הנפולות קורעות את הנפש שלו. אבינו אב הרחמן, שמע קולנו ותחנוננו, וסכך וחפוף עלינו בזכות קבלתנו זו, זה שאנחנו מקבלים עצמנו עכשיו, שאנחנו נתחבר אל התורה בכל הכוחות, כמה שכל אחד יכול, כי הוא מדבר פה שילמד כל שנייה, מצחי רגע שהוא פותח את העיניים, עד שהוא עוצם את העיניים, הוא רק עוסק בתורה. לא, יש בודדים שיכולים ככה, אבל על כל פנים, כשהוא יכול, שיעסוק בתורה. יש לך רגע זמן, פתח ספר, תתחבר עם אותיות קדושות. הדיבור ממשיך את אור הנקודה. זה הכלי היחיד, אי אפשר להמשיך את אור הנקודה של האהבה הקדושה, של אהבת השם, של אהבת הצדיק, רק על ידי הדיבור. ולהתפלל, להתבודד, גם כן זה מאוד מוגבל, לא כל אחד יכול להתבודד, אפילו שעה קשה. לדבר שעה זה קשה, ללמוד אפשר הרבה, אפשר ללמוד סיפורים, אפשר ללמוד חומש, דברים פשוטים. זה תורה, זה עושה את אותה פעולה, לא צריך ללמוד דברים מסובכים. מי שיכול ללמוד עיון בגמרא, בהלכה, טוב מאוד, זה ממש מתאר אותו, מנקה אותו, זה עושה לו מגינים, עושה לו חומות, שעוצר חיצים שאף אחד לא יוכל לפגוע בו, אבל אפילו בלי זה, רק עצם דבר דיבורי קדושה, זה לקבל על עצמנו, נתחבר אל הדיבור של הקדושה, אז בזכות קבלתנו זאת, חפוף עלינו, וסכך עלינו, ופרוס עלינו את סוכת השלום של הסבא דסבין הזה, אז ייפרס לנו הסוכה של רבנו, שתגן בעדנו מכל החיצים הנוראים, שמהמחשבות הארסיות והנוראות, המחלות כל נפש כל נשמה, ושרק בלימוד תורה לשמה יכולים להודפם ולהרחיקם, עד שתעקרנה לגמרי. אם אדם יזכה לקבל את הדבר הזה, שהוא מתחבר עם התורה הקדושה, כל אחד לפי כוחו, הוא יוכל לעקור את המחשבות האלה לגמרי, וכל הסטרה אחת יתבטל מן העולם, הוא יזכה לתשובה שלמה, וכל הרושה כולה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. רבנו נגילה ונשמחה בה רבנו נגילה ונגילה נגילה נגילה רבנו נגילה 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 ונשמחה בה ייתן לי עבר כיונה ארוך הציונה קדוש ומנה מי ייתן לי עבר כיונה ארוך הציונה קדוש ומנה Na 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 yo man na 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 na
שזכיר להתקרב לרבינו, אשרינו מתוך חלקנו, שזכיר להתקרב לרבינו. אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה, אומן אומן ראש השנה.